עמותת חלת השביס מחל להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב מניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. אז אמרנו שנקרא היום זוהר שמדבר על מה שאנחנו עוסקים כל שבוע, על הזוהר הקדוש, על הקבלה, על לימוד הקבלה, על לימוד הזוהר, ונדבר קצת עליו, על הרב. אז אני לומד היום בזוהר חדש, בתיקונים, בהתחלתם. אחרי שקוראים זוהר חדש, יש שם חמישה חומשי תורה, יש מגילות, ואחרי המגילות יש תיקונים של הזוהר. בהתחלת התיקונים זה הלשון הזה, מה שלומד. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו, והמזכירים יזהירו כזוהר הרקיע, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, והמזכירים אילן רבי שמעון וחברוי, יזהירו כעד התקנה שולמי עבדה יחבורה תאיהו מזיהרה אללה דנעלה ראותה אלה התגליה רשותה התייאב לרבי שמעון מחברוי לרליה ברזין סתימין עמיקין ולכו נשמתית עם תפתה דנעלה ומתפתה דתם שבת תורין אליהן דינות אל הדבן ורעיה מהמנה ואהרון ודוד ושלמה ואליהו מאון ולכו נשמתית עם תפתה תעזבין ארטילאין ומלאכין דמונן עליו תעזבין ארטילאין ברינאיו. נקרא את כל הזוהר, נקרא קטע קטע ונסביר. הזוהר מתחיל והמשכילים יזהירו כזוהר רקיעה. משכילים זה החכמים שמקבלים אור מצד החוכמה, במקרים משכילים יזהירו כזוהר רקיעה, מהירים כזוהר רקיעה עליונה, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. עכשיו הזוהר הסביר כמה פירושים על זה. והמשכילים אליהם רבי שמעון וחברוי. מי זה המשכילים? שהם משכילים מצד החוכמה ויודעים, יש להם חוכמה גדולה על ידי שעסקו בתורה והתייגעו בתורה בקדושה ובטהרה והתבודדו והשיגו השגות גדולות, שמשם המשיכו אור השכל של החוכמה העליונה, שמשם ממשיכים את הסודות העליונים. זה נקרא המשכילים, זה רבי שמעון וחבריו. יזהיר וכעד התקנה שולי מעבד החבורדי מזערה לעד לעלה. אומר, הם יזהירו, מאירים ונותנים אור גדול ושפע גדול כאשר התאספו, התכנסו למעבד אי חיבורה, שזה חיבור הזוהר הקדוש, ואיהו מזערה אל עד אל עילה, שהוא מהזוהר העליון, שזה עולם הבינה, שהוא נותן הערה גדולה, זה הזוהר העליון. הם נותנים משם אור גדול בעולם, זה מעולם הבינה, מהירים אור גדול. ראותה אליי התגליה רשותה הייתי אל רבי שמעון וחברוי לרליה ברזין סתימין עמיקין, ורצון עליון מאוד מאוד נתגלה בעליונים וגם כן בתחתונים, העיקר בעליונים ושבריחו שכינתה בכל פעם הנדיל אלה. רשותה התייאב לרבי שמעון וחברוי לרליה ברזין סתימין עמיקין, ניתן רשות לרבי שמעון וחברוי לגלות סודות סתומות ועמוקות. למה? אסור לגלות את הסודות, כי אחר כך אנשים ששומעים לא יבינו טוב, יכולים לטעות. אבל רבי שמעון וחבריו מהשמיים נתנו להם עוד שהם יכולים לגלות את הסודות הללו. ואז רבי שמעון וחבריו הם היו הולכים ומתקשרים בחיבור אחד, למה הוא היה תמיד של רבי עקיבא, וראה רבי שמעון איך שמתו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא,
וידע שהעיקר הגדול והחוכמה הגדולה זה להיות באהבה, ואהבה שלו ורעות בקשר אחד אמיץ. לכן כל הזמן היה קורא חברי הקדישה, חברים, אהובים, אהובים למעלה, האוהבים אחד את השני. כל הזמן היה שנכניס אהבה בתלמידים, והיו עושים חיבור אחד, כמו שאומר בזוהר באדרה, איך שישבו עשרה חברים של רבי שמעון כנגד עשרה ספירות, וכל אחד רבי שמעון ברוך הוא בהתחלה תודה רבה, כל אחד מנה אותו, זה ספירת הכתר, זה חוכמה, זה בינה, זה חסד, זה גבורה, זה תפארת. וכתוב איך שרבי שמעון שם את היד שלו באמצע וכולם שמו את הידיים שלו עליו, וככה קשר אותם בקשר אחד אמיץ, והיו מתקשרים בחבורה אחת כדי לחבר את הזוהר הקדוש. והיה רבי שמעון מגלה כל סודות התורה, והיו יורדים פמליה דלעילה לשמוע את רבי שמעון. מתחים, מתי יש להם רשות לבוא? הם היו רוצים לבוא לשמוע עכשיו שניתן מרשות לרבי שמעון לגלות סודות שעד עכשיו היו סתומות שאף אחד לא ידע אותם. עכשיו ניתן רבי שמעון, רק היו יודעים אותם יחידים. עכשיו ניתן רבי שמעון לגלות סודות עליונים, מה שהולך בעולמות העליונים, והוא מגלה אותם, אבל הוא יודע איך לגלות אותם ומה לדבר ומה שרבי אבא יכתוב ואיך יכתוב, והוא יודע להסתיר את הדברים, להלביש אותם בכל מיני מלבושים כדי שמי ששומע לא יטעה. רשותי תאים לרבי שמעון וחבוי לגליה ברזיסתי מן עמיקין, וכל נשמתי נתבטד אל האלה. כל הנשמות שלהם מתבטא העליונה, שזה במדור העליון, בגן עדן העליון, זה מדור הנשמות, כי הרוחות הן בגן עדן התחתון. יש לאדם כלול מנרמה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הנשמה שלו היא בגן עדן עליון, הרוח בגן עדן התחתון. עכשיו בעולם העליון הנשמות שמה, גם הם, כל הנשמות של הצדיקים וכל פעם מלא דלעילה, הם אומרים אנחנו רוצים להשתתף בחיבור הזה, לבוא לשמוע מרבי שמעון, אם יש לנו מה לגלות לו, נגלה לו, והוא יגלה לנו יותר מה שאנחנו נגלה לו. בין הפרעות ומטיבתה תתאה, גם כל הנשמות מטיבתה דלעילה, מטיבתה התחתונה, גם גן עדן התחתון. ולשבעת תורין אלא אינדין ונתנת אבן ורעיה מהם לבארון ודוד ושלמה, גם כן לשבעה הרים העליונים שהם גדולי העולם. מהם? שלושה אבות, אברהם, יצחק ויעקב, שהם בחסד גבורה תפארת, והעיה מהם זה משה רבנו בנצח, ואהרון הכהן בהוד, ודוד המלך הוא בחינת מלכות. אלה שבעה. זה, ושלמה זה יסוד. תמיד אנחנו יודעים יסוד זה יוסף. פה שמו את שלמה. למה? יש שישה ספירות של השכינה של המלכות, ויש שישה ספירות של מדרגה למעלה מן המלכות. כשאני מדבר בשכינה, בשישה ספירות שלה, שם היסוד זה שלמה, וכל השורש של כל אבק זה של אותם אבות, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ודוד. רק מתחלף יסודות. מי ביסוד? או יוסף הצדיק, יסוד עליון. שלמה המלך הוא ביסוד למטה בשכינה. לכן פה הזוהר הקדוש אומר, מי זה היסוד? זה שלמה. לכן הוא אמר זה שלמה. ואליהו עמרון, אלה כולם היו באים לשמוע אצל רבי שמעון ביסוד. לא מתלבשים בגוף גשמי בעולם הזה, כולם הם רוחניים, היו באים נשמות, ספירות עליונות היו יורדות אצל רבי שמעון, הכל בסוד אור, לא בגוף. אבל אליהו הנביא היה יורד ממש מתלבש בגוף של העולם הזה, והיה יושב רבי שמעון ממש. כולם לא היו יושבים ממש רבי שמעון,
בגוף, היו בסוד נשמות, כמו שכתוב שם בעדרה רבה, כשהיו שמים ארבעה קונדסים, אז זה מפרוכת, והיו יורדות נשמות של תמנה דרעילה, לשמוע את רבי שמעון. עכשיו מדברים על החיבור, עצם החיבור של רבי שמעון, איך ניתן לרשות מן השמיים, לכתוב אותו. זה התחלת התגלות חוכמת הקבלה בעולם. שזה עיקר התורה, שבשביל זה עלה משה רבינו למרו, להביא את סודות התורה. זה העיקר, שמאחורי האותיות יש את סודות התורה, שגילה אותם רבי שמעון ברוך הוא. עכשיו אנחנו נבין איך ניתן לרשות. ולכל הנשמתים דמטיבתן להזן ארטילאים, גם כל הנשמות של ישיבות רבות שבגן עדן, שעזבין ארטילאי, מה זה? הן הולכות ערומות בלי מלבוש של השכינה. מה העניין? יש לכל אחד מלבוש פרטי שלה, לכל נשמה ונשמה יש לה מלבוש פרטי שלה, שהיא עושה את זה על ידי המצוות שלה, על ידי המעשים שלה בעולם הזה, זה יש להם. אבל כל אחד מקבל עזר מהשכינה הקדושה, מלבוש מיוחד. אבל כשהשכינה בגלות, אין לתת לכולם מלבושים, זה גלות השכינה. אז לכן יש נשמות קדושות שהן נחקרים ארטילאים. מה זה ארטילאים? הן ערומות. אבל ממה ערומות? ממלבושי השכינה, מעט ערומות, אין לשכינה לתת להם מספיק. אני קצת מדלג את הזו, ממשיך טיפה, אני מדלג כמה שורות. ובגינדה הסתכל קודש אבריך ושכינתה. עכשיו כמה שאנחנו רוצים פה, הזוהר העריך מאוד מאוד על אורך הגלות, וידעו שעיקר מה שיעזור לגלות זה התורה של רבי שמעון ברוך הוא, שהיא נתגלה בדור הבא. אתם יודעים שהתורה הזאת של רבי שמעון הייתה גנוזה 1,000 שנה כמעט. כל 1,050 אף אחד לא ראה אותה. אחרי שרבי שמעון גילה את הכל והדור שלו, היה קדושה גדולה בדור שלו. מפורש כתוב בזוהר שלא יקום דור כזה עד ביאת משיח. משיח בדורו של משיח יהיה דור כמו של רבי שמעון, ועד אז לא יקום דור כזה. ועד כדי כך שהיה בדור של רבי שמעון, שכתוב בזוהר הקדוש, אפילו הציפורים אופי שם היה, היו מדברים דברי תורה ביניהם. עד כדי כך, אפילו כמו שידוע אצל הבעל שם טוב ואצל החצר של רבי יעקב אבו חצירא, הבהמות ערב שבת, כמו שאמרנו שבוע שעבר, היו הולכים עשתיים, היו מקבלים כוח, הערה, היה להם כוח מיוחד. למה? מהקדושה של הדור היו מקבלים כוח. עכשיו בדור האחרון, כבר מלפני, בתחילת 1,060, התגלה הזוהר הקדוש. עד שבא רבנו הארי, מתי בא? בשנת תשין למד, 5,330 בערך לצירה, ברבנו הארי. והוא לקח את הזוהר הקדוש, מה שנתגלה בזמן הרמב״ם והרמב״ן, ועוד קצת קודם, בזמן הגאוני, שהתגלה על הזוהר הקדוש, בטיליטולה. שנתגלה וגילו אותו וראו, יש לזה כמה סברות איך הוא נתגלה הזוהר הקדוש. ובא רבנו הארי, והוא היה נשמת, הוא וחבריו היה נשמת רבי שמעון ברוך הוא ופמליאת דיני. כלומר היה רבי שמעון ברוך הוא, היה רבי עזבנו, היה רבי אבא, היה רבי יוסי, היה רבי יסה, היה רבי יצחק, כל אלה חברי הזוהר הקדוש. כולם באו ניצוצות וסוד רבנו הארי ורבי חיים ויטל וכל תלמידי הארי, 10 תלמידים כנגד 10. כדי כך, כמו שתכירו שיפתח שער הגלגולים, נראה איך שאומר רבנו הארי, היה לוקח אותם ליערות. רבנו הארי אמר להם, אתם רואים פה ישב רבי שמעון ביער הזה, על האבן הזאת ישב רבי שמעון ברוך הוא, על האבן הזאת רבי לעזוב לו. יש את זה עד עכשיו, את המקומות הללו מסומנים. רבנו הארי מערך הוא רבי חיים ויטל בשער גלגולים סימן אותם, ועד היום יודעים איפה הם. אפשר לראות את זה כשאדם נוסע ממירון לצפת, יש בדרך יער הבעל שם טוב, ככה היום קוראים לזה,
שם קבור רבי יוסי דבקיעין. איפה קבור רבי יוסי דבקיעין? בקבר שלו. מסביב לזה יש שם ממש, אדם יראה בדיוק כמו שמציין רבי חיים ויטל, שזה שם ממש כמו סלעים כאלה, מסביב, בעיגול. ושם רבינו הרי מציין, זה המקום ישב בו רבי שמעון, פה ישב רבי אלעזר. אנחנו כמה פעמים הלכנו לשם, היינו עושים שם לימודים, יש לנו רגש לדבר. ופה ישב והיה אומר להם, אני רואה את האור שלו פה. ולפעמים היה הולך רבינו הרי על הצעדים שלהם, והיה מגלה להם כל אחד מי נשמתו, למי הוא קשור, ואיך הוא קשור. ואחרי 200 שנה לרבנו הרי, אחרי שנפטר, בא רבנו הרשש, הוא עוד יותר גילה את סודות הזוהר הקדוש, עוד יותר. ונדבר על זה. אז הוא אומר, אופגין דעה, הוא אומר, בשביל אורך הגלות והצרות שיהיה בדור האחרון, הסתקמו קודשה בריחו שכינתנו מעבד על החיבורה על יד אהוד התגליה וכניס בעידאים ותתאין השכחה בניחה ששכינתה בגלותה וחירו לה ולבנה. מה אומר הזוהר? מפגין דעה, בשביל אורך הגלות הסתקל קודשה בריחו שכינתנו, הסכים הקדוש ברוך הוא והשכינה, מה? למעבד על החיבורה, לעשות את החיבור הזה לתועלת של השכינה הקדושה, לתועלת הנשמות ולתועלת עם ישראל. ומבין החיבורה, איך על יד ההוד התגליה על ידי אותו שנתגלה. אתם יודעים, יש פה סוג גדול מגלי הזוהר. אחיה השילוני שהיה נביא גדול, והוא היה בזמן ירובעם ורחבעם, הוא למעשה הוא חילק את המלוכה, הוא קרא את הממלכה במלכות בית דוד, והוא נתן את זה. היה רחבעם בנו של שלמה, היה ירובעם בנבט מלך ישראל, זה מלכות בית דוד, זה מלכות ישראל, הוא חילק את הכל. הוא היה אדם שאין כמוהו בעולם, חיה שלמה, היה נביא וחי הרבה שנים, והוא רבו של אליהו הנביא, והוא רבו של רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי אומרים שהוא מגולגל בו בחיי השילוני. כלומר, הוא בא בתור החיי השילוני לעולם, הוא היה מגלה לו סודות. אז זה שאומר הזוהר, להשכחה בניחה, איפה אני? על יד ההוד התגליה. מי זה אותות התגליה? את כל הסודות האלה לרבי שמעון שהיו מתגלה אליו, זה החיי השילוני, גם אליהו הנביא היה בעיניו. וכניס בעילאים ותתאין, אסף בו נשמות של העליונות והתחתונות. אומר, להשכחה בניחה, שיהיה סיוע בחיבור הזה של הזוהר הקדוש הזה, למצוא בו מנוחה בשמחה לשכינה בגלותה, לשכינה בגלות ולעם ישראל שעוסקים בה. זה המנוחה. וחירו לה ולבנה, אומר חירות לה ולבנה, חירות. איך יהיה חירות לעם ישראל בגלות המרה הזאת? על ידי זוהר הקדוש, על ידי השפע שנמשך על ידי לימוד הזוהר הקדוש, שזה זיהרה אלה, שזה הבינה העליונה, האמא העליונה. עד עוד הכתיב, גם ציפור מטה הבית ודור כנה. זה ציפור? זה השכינה הקדושה. מצא בית. הפוש מצא בית. היא מצא בית שיכולה לגור בו עם בעלה. כל בית זה אישה ובעלה. קודש בריך ושכינתה. ולא מספיק קודש בריך ושכינתה, גם הילדים שלהם, עם ישראל, אנחנו. ודרור כן לה, זה שומר. גם ציפור, זה השכינה. מצא בית, איפה יגורו, קודש בריחו ושכינתה, ונשמות של עם ישראל, עם ישראל.
מודרוקן, אה? הייתי צמר בה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. מה זה מודרוקן, אה? וקראתם דרור, להשפיע על ידי לימוד הזוהר הקדוש. מהאימא העליונה, שבא סוד החירות. זה נקרא וקראתם דרור. הדרור, החירות, זה על ידי הבינה העליונה. בארץ, זה השכינה, בקט ארץ. וכל יושביה, זה אנחנו הבנים שלה, שיושבים בצילה. עכשיו ממשיכים, אנחנו כל יום במנחה, ושרשת האפרוחיה. ונראה מה זה אפרוחים. אתן לכם הקדמה אחת קטנה, שאנחנו נבין מה נלמד. יש שלושה סוגים של צדיקים בעם ישראל. יש מראי מקרא, זה הדבר ראשון, שהם רק כל העסק שלהם במקרא, לא עוסקים במשניות, בגמרה, עוסקים במקרא. אלה כל מה שעושים מצוות הם לא כל כך בשלימות. למה? הם רק לומדים את החמישה חומשי תורה, את התנ"ך, עוסקים בזה, מבינים את זה, הכל טוב מאוד, אבל בלי ש"ס ופוסטים ומשניות אי אפשר להבין טוב. אז הם לא מקיימים את המצוות כמו שצריך. הנה נקראים ביצים. יש ביצים, יש אפרוחים ויש בנים. הנה נקראים ביצים, שזה עדיין לא נגמר הפרי, הוא עדיין ביצה. זה אלה נקראים גם כן בערכים בחינת נפש, נמוך, הכי נמוך. כנגדם יש מלאכים שנקראים אופנים. תדעו לכם תמיד, בעשייה יש אופנים, והם עולם למעלה מזה ביצירה. יש חיות, כמו שאנחנו אומרים חיות הקודש, למעלה מזה בבריאה יש סרפים. אלה משבצים נקרא אופנים, שהם בעשייה. אלה אין להם כנפיים. המלאכים יש להם כנפיים, האופנים אין להם כנפיים, זה מלאכים שאין להם כנפיים, לא יכולים לרוץ. עכשיו, מה זה עושה? כשהשכינה בגלות, כשהשכינה יש בית מקדש והשכינה שוכנת בתוכנו, גם מי שאין לו כנפיים, אמא שלו מסייעת לו, הוא רואה את אמא שלו על ידו, לא צריך לרוץ אחריה. אבל מי שאין לו כנפיים, ואמא הולכת נודדת ממקום למקום, איפה הוא יכול לנדוד אחריה? אין לו כנפיים. אז אלה בעלי מקרא, זה משל, הם לא, הם, כשהשכינה בגלות הם הכי הרבה סובלים. אלה הנשמות הפשוטות, שהם נקראים בעלי מקרא. אחריהם באים בעלי משנה, שהם לומדים ש"ס, לומדים משניות. הם מקיימים את המצוות יותר טוב, מצוין, אבל לא הכי מצוין. הם לומדים ש"ס, יודעים איך, יודעים איך לקיים את ההלכה, עושים מצוות ותפילות כמו שהשם רוצה, אבל לא לגמרי טוב. זה לא בדיוק נשמע, זה לא מספיק יודעים טוב. אם לא יודעים קבלה, לא יודעים מספיק טוב, ולכן הם נקראים אפרוחים, שהם קצת יותר מדדים מהביצים, לא זז לגמרי. אבל אלה יש להם, הם כנגד החיות. החיות יש להם ארבע כנפיים, לא שש כנפיים. אז לא יכולים לרוץ חזק, עדיין לא זזים טוב. הם כן, אין ביצירה, רוח. הריהם באים מראי קבלה, וזה רבי שמעון וחברה. וכל אלה שעוסקים בחוכמת הקבלה, זה, הם כבר עושים את המצוות כמו שצריך, כל מצווה מצווה. עם כל הכוונות שלה, עם כל החוכמה שיש בה, הקדוש ברוך הוא שמח בה מאוד מאוד. אלה נקראים סרפים, יש להם שש כנפיים. ומה אנחנו עכשיו מרוויחים? שאלה בעלי הקבלה, כשיש השכינה בגלות כמו עכשיו, הם רודפים אחרי האמא שלהם. האמא לא עוזבת אותם, הם הולכים אחריה. למה? יש להם כנפיים לרוץ אחריה כמו שצריך, כמו אדם רוצה לרוץ אחרי אמו. והם גם מגינים על מישהו אפרוח ועל מישהו ביצה. הזכות שלהם
נותנת להן כוח. כלומר, מה שרוצה פה רבי שמעון להגיד, שמי שיעסוק בזוהר הקדוש, אפילו הוא לא מבין, הוא קורא זוהר הקדוש, הוא רק בעל מקרא, הוא רק בעל משנה, הוא לוקח זוהר הקדוש, החיבור הזה, זה יציל אותו. זה האמא יהיה קשורה אליו חזק. השכינה מגינה עליו. זה עושה הזוהר הקדוש. תראו את זה עכשיו כתוב. והאם רובצת על האפרחים, מה? ואינון מראה דגדפים, הם בעלי כנפיים, שהם, אמרתי לכם, הבעלי כנפיים זה חיות. התמרבאו וארבע פנים לאחד וארבע כנפיים לאחת להם, משמע זה חיות, כי הם יש להם ארבע כנפיים, לא שש. דילי נינון דמנן על מראה מתניתים, הנה הוא אומר מפורש, הם החיות שממונות על, על מראה מתניתים, מי שעוסקים בשעת במשניות. תרוחי הון פרחים מיניהון, זוכים הם שהרוח שלהם תעלה למקום החיות, שמשם השורש שלהם משם הם נרפים. או על הביצים, זה אין להם בכלל כנפיים. אומר הזוהר מפורש, אילן אופנים זה ממנן על מראה מקרא, מפורש הם עונים על מי שעוסק רק במקרא. עכשיו בוא תראה מה אומר הזוהר, לבגין אי חיבורה, בזכות החיבור הזה שמתגלה אור מהזוהר העליון, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. תראה מה אומר, תדע לך, בזכות הלימוד הזה השכינה היא העליונה, היא רובצת על האפרוחים, שזה אמרנו בעלי כנפיים, ארבע כנפיים, זה חיות, זה הצדיקים שהם עושקים בשס. או על הביצים, זה הביצים שהם אופנים, שהם עוסקים רק במקרא. החיבור הזה גורם להם אור גדול, שמחה גדולה בעולם הזה. זה יעזור להם, שנמשך להם, לא תיקח עם על הבנים. עזוב אותם. עכשיו אומר, לא תיקח עם על הבנים. בנים, איזה בנים? הם מראה קבלה. הנו להתבר בעוד בנים אתם להשם אלוהיכם. מי הם? אלן רבי שמעון וחברוי, מראים צוותא דעבדאי חיבורה. רבי שמעון וחברה מקראים בנים שהם עשו את החיבור הגדול הזה. ואי חיבורה, תראו מה עובד הזוהר, חיבור הזוהר הקדוש, הווה כגוונה דתיבת נוח, זה בדיוק כמו תיבת נוח. תיבת נוח הייתה בבינה, זה אור של הבינה, דית כנה שובה כל מין ומין, נאספו בה כל החיות, כל הבהמות וכל היצורים שיש בעולם כדי להינצל מן המבול. מי שרוצה להינצל מן המבול, אומר הזוהר, יבוא לספר הזוהר. היום אנחנו בצרות גדולים ובעיות גדולות בסוף הגלות, מי שרוצה להיכנס לתוך טבע מיוחדת להינצל, זה זוהר הקדוש. אחי מתכנשים בעי חיבורה, אומר ככה, מתאספים, זה החיבור, זה החיבור הזה, כל נשמתים לצדיק חיה, כל נשמות הצדיקים שהם מושרשים בעשר הספירות ואנשי מידות, מה הם עושים פה בחיבור הזה? גם הם צריכים כוח ועזר להינצל מן החיצונים, מן הסית האחרה, שלא תרדוף אותם. כשכן אנחנו צריכים את זה. יתמרבהו זה השער להשם, צדיקים יבואו בורה. מי זה השער? זה השכינה, זה המלכות, נקראת הרעה. צדיקים, מי שרוצה לעסוק בסודות התורה, מי שרוצה להיכנס, להבין סודות התורה, יבואו בו. בחרים שהם לא צדיקים, תחיים איתם על התורה, על טבע, לא הייתה קולת כל אחד, מי שרשע, תוכה אותו. שלום את זוהר הקדוש. אז הוא מתקדש, ואז הוא ראוי להיכנס לזוהר הקדוש. מי שרשע גמור שעושה עבירות והכל, אין פה. לא ידאג, אם את זוהר הקדוש, לבד הוא יזרוק אותו. לא יקלוט אותו.
הוא יבוא ללמוד זוהר, הוא ישן. יבוא לעסוק בתורה, הוא ישן, הוא ילך. הזוהר, רבי שמעון, הוא לא עושה כלום. הוא רק סוגר לו את הדלת, ובן אדם אין לו חשק ללמוד זוהר. יש את אותו חשק, מתנהב על הזוהר הקדוש, שמענו צדיק. יש לו, רבי שמעון אוהב אותו. נותן לו ללמוד. גם רבינו עלי כותב. שלא רבי ללמוד את הסודות התורה, תראה אותו, הוא אפילו יושב ללמוד, ויעשור. והכל, מהשמיים יתנו לו בעיות, צרות, שלא יכול לעסוק בזה. מהשמיים יתנו לו, אם לא מגיע לו צרות, ישן. יש הרבה אנשים, תראו, אתם באים לעסוק בסודות, ישן, ישן, ישן. למה ישן? הוא לא ראוי. חמר לנו, מורה לנו, אתם עודכם שם. הוא לא ראוי, הוא ישן. אחד התגליה החיבורה בעלמה, אומר, כשנתגלה זה החיבור בעולם, עכשיו בדור האחרון, סגיעים מתכנשים לגבי, הרבה התעשבו לעסוק בזה. יתמר מאוד, כי תשאיר ישנו פה, תשאיר אלינו פה. והחיבורה עמנו היום. יתחבר. למה רוצים מחסה מן הצרות, מן החיצונים, מן הסית האחרה? ועליו יתמר ומדתיקי הרבים ככוכבים לעולם ועין. מה שאומר הזוהר. עליהם, על ידי מעשים שלהם הטובים, שעובדים בזוהר הקדוש, הם ככוכבים. מה זה כוכבים לעולם ועין? יש כוכבים, יש כוכבים לעולם ועין. זה לא הכוכבים האלה הגשמיים שאנחנו רואים אותם. זה, באלף השביעי הכל ייאבד? אין. לא זה. זה כוכבים לעולם ועד, זה כוכבים של בעולמות העליונים. זה כוכבים לעולם ועד, כך אומר הזוהר. זה לא הכוכבים הזה. דאירו, תראה, כאינון כוכביה, תראה מה אומר הזוהר. דאירון קיימים לעלם ולעלמי עלמיה. כמו הכוכבים, שיהיו קיימים לעד ולעולמי עולמים. זה לא זה. זה באלף השביעי, עכשיו מה? אומרים אלף השישי, כל העולם הזה, הכל נעשה עולם אחר. הכל הולך, חלף. ועוד ממשיך הזוהר פה, דברים נפלאים. זה המשך של הזוהר גם כן. תראו פה מה אומר. הזוהר. המשך של זה. רק פה אני יודע למצוא את זה, פה אני יודע למצוא. פתח ואמר, ריבון עלמי, הרי עבד ילך את כללה אליים ותתאים בספרדה. הוא מבקש, ריבונו של עולם, אני רוצה לרצון מלפניך, שיהיו כלולים בספר הזה, העילוני והתחתוני, מי שבגן עדן העניונה, בגן עדן התחתונה. כל שמות הצדיקים, כל המלאכים, כל האופנים, כל הצרפים, כל פעם על יד דלעילה ותתא, כולם כלולים בספר הזה. תראה מה אומר, נשתקחה כל חג ב... השתכחה כל אחד ואחד ב. כל אחד ימצא את עצמו בספר הזה. בין בכתיבה, בין בדיבורה. בחילת שמה דהוויה. אם זה בכתיבה, אם בדיבור, אם בכוח שם הוויה ברוך. בכל הוויה דנערי מיני, כל שם העם בכינויים דילה. דקולו יזירו מיני. כל הכינויים, כל שמות הקודש. הכל אני רוצה שמי שילמד בזוהר, משהו צריך איזה תרופה, יאיר בו וירפא אותו. אחי יאון כולו לאים, תתאים. תתקרון בעי חיבורה, שיזכרו בזה החיבור, זהירים משמח, מהווה דידה, כזוהר לנהיר ברכיעה. ואב רשו לכל מן, תראה מה שהוא אומר עכשיו הזוהר, מה אומר רבי שמעון? אב רשו, לכל מן דעת קירה בספרה אתה, תתן רשות, לכל מי שיזכיר, בספר הזה, בחילת ישמע, בכוח שמחה, להזדמנה מיד בקרף עין. מי שמבקש בשם הזוהר הקדוש, מי שלומד בספר הזוהר הקדוש, כשרוצה איזה בקשה, תזדמן לו מיד, קרף עין. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, מה שרוצה, תן לו. על המקום. אני פתי, שומע הדברים האלה, לא יחסוק בזוהר הקדוש. הרמ"א אומר, לגאלה בה, כוחה וחד מילין יקירים ורזים גניזים כמי שכינתה. תהי יחידה בגלותה, להנערה משמח והחיבורה. חברה עם מחבי חבורה, כשתף בעלי גבר, בכמה פשוטים, מה אומר פה, כמה היה דברים אדוני. אחרי, מה אני רוצה לגמרי? היום אנחנו עסוקים השבוע, בפתירה של ראש הישיבה שישב פה 40-50 שנה, ראש הישיבה, שהפיץ תורת הקבלה, רבי מרדכי שרעבי, בכל, היום בכל העולם כבר. אני אסביר לכם תכף, איך שבזכותו היום יש לנו ממש זכות שהקבלה ברוך השם
תורת הארי, תורת הזוהר הקדוש, הארי, הרשש, מופצים בכל המקומות. אין מקום שזה לא יהיה. הלו בתחילה כבר סיפרנו לכם. בחיי רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, אשר כשמחו בחר ברבי שמעון, שהוא היה ראוי לזה, כוח נשמתו וכו', לגלות צודות התורה, והיה הולך ביערות, כמו שדיברנו, והיה לומד, איך כשם הכתוב, אבו שקלה ואסלי, היו לוקחים את יוצאי הקדושה, לא סתם היה הולך בשמעון. היה הולך למקום שאין אף אחד ביער, ויושב שם שבועות, ללמוד עם החברה הקדוש השלטור, בכל הזוהר הקדוש. ואיך היו מתחילים? והמשכילים יזירו כזוהר הקריאה. למה מתחילים בזה? למה? כי זה שם יש השם של תפילת הדרך. השם של תפילת הדרך זה יורח. יודוו היחף. והמשכילים יזירו כזוהר הקריאה, זה שם הקדוש הזה. למה היו הולכים בדרך? והיינו לומדים. שיהיה תפילת הדרך, שם ששומר בדרך. והיינו לומדים תמור בשורון ברוך חי, אחר כך, כמו שאמרתי לכם, בשמור ברוחי, איזה אחדות עשה, איזה אהבה, איזה התקשרות אילאית, כדי שיהיה נעתו הגדול. ובדורו, אתם יודעים מה זה היה? מה שאומר רבי שמעון ככה היה נהיה. ואפילו ציפור השמיה היו מרננים דברי תורה. אחרי זה, נגנס כל הדברים האלה הטובים. כי לא היה עדיין הדור ראוי לזה. מתי כשהוא גילה אותם? בזמן הגאוני, לפני 1,000 שנה, עוד קודם הרמב״ם והרמב״ן, הם ראו את הזוהר הקדוש. כשבא רבנו הארי בשנת אשין למד, כלומר 5,330, הוא, איך שבא לידו הזוהר הקדוש, הוא היה במצרים אז, אצל חמיב, וחמיב היה ממונה על המכס של מצרים, וראה רבנו הארי באיזה בית הכנסת איזה אחד תופס איזה ספרים. אבל תגיד לי, מה זה בידך הכתב יד הזה? אבל אני לא מבין מה זה בכלל, אבל יש לי את זה. פתח את זה, ובאמת, וואו, זה הזוהר הקדוש שגילה רבי שמעון, אני מחפש עליו. הוא אומר, אולי תוכל למכור לי את זה? הוא אומר לי, תשמע, אני מכור לך את זה במה? אתה תדבר עם חמיך שיסדר לי את המכס. אמרנו, אין שום בעיה. לקח את הספרים האלה, והוא סדר לו את המכס ומה שצריך, והוא הסתגר עם ספר הזוהר הקדוש, והיה מתגלה אליו אליהו הנביא, והיה לומד איתו זוהר הקדוש, מגלה לו רזים תמרים, ונעשה כמאה מתגבר, עד שאמרו רבנו הארי שהוא בא לעולם של רבי חיים ויטל, שהיה פה, בצפת, באותו זמן הוא היה עדיין בדמשק, לילה בחלום, קרא לי, אמר לו, שמע, תבוא, אני באתי לעולם שלך, בוא אני אגלה לך סודות. והוא כבר היה מקובל גדול בחיים איתה, והיה לומד בזוהר הקדוש, מסביר אותו פירושים גדולים, והיה אומר לתלמידים שלו, תראו, קורא לי רבי יצחק לוי אשכנזי, חכם צעיר הוא, בגיל 36 הוא נפטר, קורא לי, תשמעו, הנה, מה הוא רוצה ממני? כל יום בא אליו בחלום. בסוף הלך אליו רבי, מה אמרו? אני כבר סיפרתי לכם על זה, לא רוצה להאריך הרבה, הלך אליו. ואז כשבא רבי חיים ויטל, שאל אותו שאלות קשות מאוד רבה לי. על המקום פירש לו הכל. אמר לו, עכשיו אני לא רוצה אותך, בכוונה. אז הלך, בחר, הסתגר, צם, ואז רבינו הרי לקח אותו עם התלמידים, וגילה להם סוטו, לימד אותם כל מה שכתוב. היום 8 שערים, שזה עץ חיים, שער הכוונות, שער הגלגולים, וכל הספרים שיש, כל 8 שערים שיש, כל זה למד את כל תורת הקבלה, למד אותו רבי חיים ויטל, את רבי חיים ויטל, למד אותו רבנו הארי, רבי חיים ויטל בשנה 8 חודשים. ואחרי זה נפטר רבנו הארי צעיר, אמר להם, תזכו, אני חוזר אליכם. ועוד פעם היה כל תורת הקבלה, ישנה, כבר הזוהר הקדוש יצא לאור, על ידי רבנו הארי עם הכל תורת, מה שיוצאים מערכו, רבי חיים ויטל. אבל עדיין היו סודות צפונות. עד שבא לי, אחרי 200 שנה בערך, בשנת התף קוף, כלומר 5,000 תף קוף יוד בערך, קוף יוד א', הוא התחיל ללמד קבלה בישיבת בית אל בעיר העתיקה, שפתח אותה רבי גדליה חרוצי הרשש. והוא היה אומר מעלה משמת הארי,
מה בניצות של הארי, והיה מכל התלמידים שלו, גם כן רבי חיים טילה רוזה ורבי יום טוב אלגזי וכולם, גם כן הם אותם נשמות. כמו רבנו הארי, כל התלמידים שלו, שהם ניצוצות של רבי שמעון ברוחי וחבריו, גם אלו אותם ניצוצות. ואז הרשע קידש סודות. כמו אתם יודעים, מי שיגיד לכם מה שכתוב שם ב... רבי מרדכי עבדי למשל, כותב, והגאון חידה, כותבים, מי יכול לעמוד ברזין הגדולים שגילה בספרו נער שלום, הרשש, מכסה את הכל ומגלה טיפות. ואיפה מי שלומד ספרי הארי, ואחר כך לומד רבנו הרשש, רואה כל הזמן הוא לא הבין. רק עכשיו שהוא לומד אצל רבנו הרשש, הוא מבין מה כתוב שם. מתמלא מלא שמחה. זה דבר פלא פלאות, עד שאדם לא עוסק בזה, אי אפשר לעלות את זה על פה. מה זה תורת הרשש? והוא לימד שם קבלה, רבנו הרשש, היה ישב שם ועשה כתב התקשרות עם כל התלמידים שלו, הפנה בפנה. העמיד אותם תלמידים, 10 תלמידים שהיו לו איזה 12 או 14, עשה איתם כתב התקשרות, היו אוהבים אחד לשני בלב הנפש. והיו דואגים אחד לשני, מטפלים אחד חולה, כולם מצמים בשבילו, מתפללים עליו, חולה וחולה, פלא פלא. ואז רבנו הרשש המשיך את הישיבה של בית אל עד איזה שנה? עד התקלס שנת תף קוף למד זין 26 שנה ותחיל בתף קוף יוד א' עד תף קוף למד זין שנת תף קוף למד זין נפטר הרב הרשש ליום שבת קודש חרב, היה לו בן, חסידה קדישה ופרישה. היו קוראים לו רבי חזקיה יצחק, שרעבי, היה בנו, היה ענף גדול, ומבטל את עצמו נחבא אל הכלים. אמר, אני לא אהיה ראש ישיבה. יש תלמידו הגדול של אבא, היה מקובל אל הכלים, רבי יום טוב אלגזי. הוא עמד בישיבה עוד 26 שנה. בינתיים, רבי חזקיה יצחק נסע לטוניס. שחכמי טוניס הם היו שואלים שאלות קשות את הרב הרשש והיה עונה להם, כתב להם מחברת בתירוצים ויישובים אדירים והם הזמינו אותו אצלהם ליהנות ממנו מהבן שלו אז הוא נסע אליהם וזה היה ראש ישיבה רבי יום טוב בן גזי היה תופס כל ישיבה היה מראה שלו כמלאך אלוהים יש לו שוט שרבי יום טוב בן גזי היה גאון בפשט, גאון בקבלה הוא שימש ראשון לציון הוא נפטר בחודש אדר שנת התקסו עוד 26 שנה תף קוף סמך בר אחרי פטירת המערית אלגזי חזרה הנהגה של בית אל לבן שלו לבן של הרשש בחזרה רבי חזקיה יצחק אבל הוא חי רק עוד שנתיים התקסח אחרי זה היה לו בן שיהיה גאון עולם בפשט ובקבלה קראו לו רבי רפאל אברהם שלום שרעבי כשהוא היה בגיל שנתיים הרשש נפטר כלומר הרשש החזיק אותו ביד ואומרים כשהיה מגיע באהבת עולם אהבתנו בבוקר והיה ראינו מתורתך היו זולגות עיניו נחלי דמעה היה בוכה מכאבות אדירה דבק לי בין מתורתך מעבר לראה את שמך מה היה לו? היה מוריד נחלי דמעה אומר היית מוצא אצלו שלולית שלו של דמעות, של מים. היה בעל אותות ומופתים שאין כמותם ידוע, יש עליו מעשיות נוראות על הרב דברי שלום. הם קוראים לו הרב דברי שלום. חיפר ספר דברי שלום. הוא נפטר בכסלב שנת תקפו. כלומר, תקפז. אחרי פטירתו, היה חתנו, היה רבי אברהם גגין, הוא היה הראשון לציון מטעם המלוכה בטורקיה, התמנה מאת המלך. כבר זה היה תוקף גדול הראשון לציון, היו לו מלווים, היו לו תזמורות, וגם היה גאון גדול בפשט
גם מקובל גדול מאוד מאוד. והוא היה מעד בראש שיבת המקובלים, היו קוראים לו הרב הגן, ככה שמו אברהם גגין. מתי נפטר? בשנת תרח"ח. העריך ימים שמלאך היה ראש שיבת בית אל מתרפ"ז עד תרח"ח. אחר פטירתו התמנה סופו הנאמן, זה הרב הידוע רבי ידידיה רפאל אבו לאפיה. הוא היה תלמיד של הראש של רבי רפאל אברהם שרעבי, תלמידו. הוא היה ראש ישיבת בית אל עד תרח למד א' בעברות. אחריו היה הבן של הרב הגן, כלומר הנכד של רבי רפאל אברהם שרעבי, זה היה רבי משה גגין עד שנת תרח מ"ג. אחרי זה היה בעל שם ששון, רבי בחר משה פרסיאדו, הוא היה עד שנת תרס"ג. היום כולם לומדים את הספר שלו, יש לו ספר שם ששון, זה אנציקלופדיה הכי גדולה על הקבלה, אין כמותה בעולם. אחרי זה היה רבי מסעוד הכהן אחד עד תרפ"ז, עד תרפ"ז, יש פזיין. אחר כך יש תלמידו רבי שלום עדיין, שהרב שרעבי היה תלמיד שלו. עכשיו אנחנו מגיעים למה אנחנו צריכים. הרב שרעבי היה תלמיד שלו, עם הפטירה שלו בשנת תרפ"ה הוא נפטר, הרב שלום עדיין, היה רבי עובדיה עדיין בשיבה עד תשח, נפלה עיר העתיקה בתשח, נגמר הבית של בית אל, נפל התקרה, נפלה על ערבים, הרגה אותם, עשו את המבנה מסוכן, נתנו להיכנס, נשכח כל עולם המקובל. היה הרב שרעבי, ראה את כל זה, אבי מודחי שרעבי, הרב שלנו, בשנת תרצת, ובעוד שהוא תלמידו של רבי שלום עדיה, פתח פה את ישיבת נער שלו בבית הכנסת בנה, רחמי בעיר. אבל היה עדיין מתפלל איתם, אבל היה פה מלמד קבלה, והיה מפחד שלא יסגר ישיבת המקובלים. אבל בשנת תש"ח גמרנו את סגירת ישיבת המקובלים, ופה הוא התחיל להתפלל בכוונות. הביא איתו את רבי אברהם הכהן, היה קובל גדול מבית אל, הביא אותו, והוא היה עוסק לישיבה בכולי, והוא היה אוהב מאוד קבלה. היה הולך, יכול להיות שיש שהכירו אותו, היה הולך ממקום למקום לעשות כיסא לישיבת נער שלו כדי שאפשר ללמוד קבלה. הביא איתו הרב שרעבי, אז עד שהוא יקים את התלמידים שלו היה רב אהרון צדוקי אשכנזי, אבל גדול היה הוא. אני זוכר, עבר, אני הכרתי אותו, עבר גיל 100, עבר את הקוף גיל 100 עבר אותו, והם היו, הוא היה פה החזן עד שנתיים ימים. היה רבי ציון ברכה שמרח רבה בטוב, ואבא שלי גם כן אשר הכרה אותו, הם היו התלמידים הראשונים של הרב, רבי מיאלבי היה על אבא שלו, שהם היו החזנים. הוא בישיבה העמיד אותו תלמידים מאותו זמן שפתח הרב את הישיבה פה עד היום הזה שאנחנו פה, לא נפסקה תפילה בכוונות, שלוש תפילות שאין את זה בשום מקום בעולם לא היה. עכשיו בזמן האחרון פתחו עוד ישיבות מקובלים, התחילו לחבר, אבל עד אז לא היה דבר כזה. היה פה ישיבה יחידה שמתפללים שתפילות בזכות הרב שרעבי. הוא עשה ישיבות שתקח תורת הקבלה, הלימוד של המקובלים, זה הפירות של הזוהר הקדוש מהעולם, וזה מה שמחיה את כל העולם. היה פה ישיב שהיה רואה את הרב איך הוא נותן את השיעורים בבסירות נפש, בעוני כזה גדול שאין לו מה לאכול, שלא היה לו מאיפה לאכול, היו צריכים לאסוף לו כסף שיוכל. אחר כך היה מקבל אנשים, היו באים מכל העולם לפה, וכל יום לא היה נהנה בכסף שלו. כל יום מה שהיה מקבל, באותו יום היה מחלק את הכל. היה אומר, מי יודע מחר מה יהיה, היום יש בידי, היום אני מחלק הכל. כל יום היה מחלק כל הכסף, לא משאיר פרוטה, הכל מחלק אותו יום. פלא פלאות, איזה, היו באים פה כל יום 100 ילדים,
עושה סליחות ממלחמת יום הכיפורים. איזה סליחות, כל יום הצהריים, כל ילד מקבל דירה, אני זוכר. אנחנו היינו באים לפה מאיזשהו התחיל לחלק כסף, והייתי, אני כבר קצת מבוגר, מאיזשהו התחיל לחלק כסף. אז היינו מקבלים. דירה בבוקר, דירה בערב, מי שבא. גם אנחנו על הדרך גם מקבלים. היינו עשירים, יש לו כסף כמו אנחנו. לפעמים הרב היה שמח, תן לנו שתי דירות. לפעמים חמש דירות. היה הרבה כסף. הכל היה מחלק. לפעמים היה נשאר לו. לזה, האבריך הזה צריך להתחתן. תתן לו. זה צריך ככה. עשית צדקות, לא יאומן כסופה. ובבית אפשר להדליק לו את הגז. ויכוחים. הגז לא דולק. זה אין, זה אין, זה אין. כל הכסף, הכל, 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 יקרב רחוקים. צדקות הרבים. בתורה וניסו, והפרסי גרסה מפורים. היא הבוקר השקר. היה בתחילה כשהיה כוח ללמד, היו באים התלמידים שעה אחת בבוקר, ללמד אותם, יושב איתם על הסידור, ללמד אותם, הקבלה, תלמדו, תלמדו. עד היה חוזר עד שעה 11 בבוקר לבית. ואחר כך בצהריים עוד הפעם, שיעורים, ככה היה לו סדר יום. באיזה חשק, באיזה אהבה. אף פעם לא ראיתי אותו שהוא אוכל ושותה בבית המדרש. זה לא משנה כמה זמן שהוא יהיה. אף פעם! פעם אחת, אני זוכר, לא הרגיש טוב לגמרי. אמר לי, תביא לי מהבית את הרבנית קוסטי. ופה, הפוך, כל הבית הכנסת, כל הקהל, הוא נותן להם לאכול בשפע ולשתות מה שהם רוצים. לא, מה זה כבוד הרב? אומר, נמשוך, נמשוך אותה. גדולה לגימה שמקרבת. זה מושך אותה. שימשכו לבוא. תן להם שיחדו. שישתו. היה אוהב את זה. שיבואו קהל לבית הכנסת. וככה היה נותן הלכות כל בוקר. חייבים ללמוד איתו פרק הרמב"ם וטור בית יוסף על הסדר. ואחר כך חוק ישראל. אנחנו ילדים. כולם צריכים להיות. אחר כך בערב, האם למד בצהריים קבלה. עד מנחה וערבית. מנחה וערבית פרידים בכוונות, אחר כך עוד הפעם, למד איתנו על החוב. מנורת המאור, מוסר, פלא יועץ. יום שבת קודש, חוץ מכל הלימודים הארוכים, היה נותן שיעור ברשת חוכמה. מי לא בא לשיעור הזה? ברוך השם, עד היום הזה, הכל ממשיך. ועוד ביותר כוח בזכות המור אבי שהוא תלמידו אצלו הרב שערבי זה ראשון בראשונה לכל דבר שהם מכיר אותו ואוהב אותו אהבת נפש אז הוא רוצה להעמיד את הישיבה בכל הכוחות והיה ברוך השם יש פה 80 אברכים שהם יושבים ועוסקים בחומת הקבלה ובבוקר עוסקים בשעה שפוסקים שיוצאים רבנים, דיינים, ברוך השם ואחר הצהריים עוסקים בחוכמת הקבלה וברוך השם שפלו שהם כבר מכוונים דור חדש של קבלו ברוך השם מה קשה? הפלא הגדול שכל חודש אנחנו צריכים לעשות מלחמה איך להשיג 200 אלף שקל כי הרב לא נתמך מהממשלה, אנחנו גם לא נתמכים. אז כל בוקר, כל חודש, מלחמה. איך נשיא 200 אלף שקל לחלק לאברכים? כל חודש זה מלחמה גדולה. הנה, למשל החודש הזה, מדוע שיניים תמסתורת. למה? אין. אין לגמרי. אין לנו לא כעקורות ולא כתרפים. יש רק חובות. ברוך השם, אנחנו מאוד שמחים. למה אני אומר את זה? אני אף פעם לא מדבר את זה. מי שרוצה לזכות, אם יש עוד דבר, שיעשה לנו הוראת קבע, או 12 צ'קים לשנה, זה זכות גדולה. חזיק לנו אברך, שני אברכים, חצי אברך, ושאיך עוד. זה זכות גדולה. עוד מעט, אני בטוח שני עשירים. עכשיו צריכים הכסף. אבל מהשמיים יעזרו לנו. עד היום, ברוך השם, שילמנו משכורת. אם לבינו, אם לא לבינו,
בחגים גם שילם למסתורות, הוא רשם, יש מסכורת וחצי. גם עכשיו נמשיך, השם יעזור לו. אבל איזה זכות פתוח. לא כל מקום, אני חושב. יש מקומות שיש להם כסף בצד. כשאני אומר לאיזה מישהו שאין לנו כסף, שום כסף בצד. אנחנו כסף. אני אומר לכם, כמו כבר. ופה יש לי עשר השראה מי. לי גדול. מי שפה גבי, אסור לו לקבל שום כסף מהישיבה. אבא שלי הוא רב וגבי פה. הוא לא נהנה ולא פרוטה אחת מהישיבה. הכל יש עם שמיים. אסור לו. הוא נהנה מגיע כפות. לא מקבל מסתורי. אסור, זה תנאי של הרב. כתב את זה בחוזה שלו. הנה את אבא שלי אחראי, וכתב על זה. יש לו זכות גדולה. הלוואי שכולנו נזכה ללמוד תורה לשם שמיים, ולא נתמך, לא נצטרך להתמך מכל זה. אני מאמין שכל אחד זה השאיפה שלו. ללמוד כל היום תורה, ואין לו איזה פרנסה שפרנסת אותו. לא כדאי להתאמך. זה מעלה גדולה משלו נתמך. מעלה גדולה. אבל מה לעשות? איך ילמדו תורה? האישה צריכה כסף. אם הוא ילך לעבוד, אין, אפילו אדם לא עובד. בישיבה, מי יודע אם ישמר בסדר. כשכן אדם שהולך לעבוד, זה לא כאן. פה היה, אני זוכר, כל מי שהיה בא לפה, כל מה שהיה מבקש, בערב, ברוך אומר ועושה. היה מבקש בקשה, הוא לא היה מאמין. הרב אומר לו, כזה גמר, איך, הכל בסדר. אני זוכר פעם בא אחד, כמה צרות היו לו מהצבא. אמרנו לך, אתה משוחרר, מהיום לא יקראו לך. הוא אומר, תשמע, איך זה יכול להיות לא יקראו לי? עושים אותי כל יום, איך? תבין, הרב אמר לך, אחרי, עד היום לא קראו לו. התיק שלו סבור. עד היום. כשהרב אמר לו, לא יקראו, לא יקראו. בחיננה. היה יהודי אחד. רבי מאיר לוי עליו השלום. אשתו הייתה בחדר לידה. אמרו לו, התינוק עקוז. הרגליים למטה, הראש למעלה. אמר לרב, בא לפה, היה בוכה. הם בחדר לידה, רוצים לנתח אותה. אמר לו, כבר עכשיו נהפך. איך? ההוא, אפילו תמיד של הרב, אתה יודע, הראש שלו לא הולך. עכשיו נהפך. הלך, אמרו לו, אפילו תשמע, פתאום נהפך. זה פלט מאוד, כמו שהיה הולך פה. אנחנו היינו חיים את זה. אדם היה רואה איזה תפילה. אני זוכר ערב שבת, שאני עושה פה תפילת קבלת שבת, ערבית של שבת. היה השם יאריך הרבה בתור שתם הימים, הצדיק רבי ציון ברוך, היה הולך חזק, בניו כמלאך השם. והרב וכל המקובלים יושבים, ואיזה נעימות, ואיזה נועם שיח. אני זוכר, אני בתור ילד, בחור צעיר, הייתי מרגיש שאני מרחף, לא עומד בקרקע. ממש. קדושה, הייתי לא רוצה שיגמר הנעימות הזאת. אבל הייתי מתפלא. לא נמצא עם כל העולם. לא יודעים, יש פה מלאך השם צבאות. איפה יראו דבר כזה? איפה יראו גאון כזה בפשעה, גאון כזה בקבלה? כל רז לא אניס לי. איפה שאתה מדבר אותו, הוא שולט כאילו הרגע למד. הוא יודע את זה יותר טוב ממך שאתה תלמד אלף פעמים עכשיו. והוא זוכר את הכל מה שלמד לפני 20 שנה, 30 שנה. איזה לימוד, איזה בהירות, איזה חשק של תורה, איזה יראת שמיים. איך אכפת לו הכל מצווה, איך לעשות אותה בדיוק. כמו שהשם רוצה, עם כל הכוונות שלה, עם כל דבר ודבר. איזה מוסרים, איזה אהבת ישראל הייתה לו. איזה אנשים פשוטים, היה רואה אותם נכנסים. ברוך הבא. אני אוהב אותך, היה אומר לו. מה אתה רוצה ממני? זה בכלל לא שומר שבת. ככה היה, לוקח אותו לאט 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 לאט, היה מושיב אותו. היה עושה אותו יהודי, היה עושה אותו בעל תשובה גמור. ככה היה פלא פלאות, איזה חשק שהיה לך אצלם. תראו לכם,
יש זכות למי שבא פה ואומר של הישיבה, זכות גדולה, מי שתומך בישיבה, עוזר לה. הרב היה הרבה אכפת לו הישיבה, היה צועק, אני זוכר בו, מי לה השם אליי שעזרו לו בישיבה, היה אכפת לו מאוד. ואני יודע, ניסיון מוכיח, כל מי שעוזר לישיבת השלום, הרב שרבי מסדר אותו, עוזר לו בכל המובנים שהוא צריך. למה לא היה לו ילדים? הילדים שלו זה מי שלא מבין בישיבה. זה הזכר שלו בעולם. וזה התורה שהוא הנחיל. וזה מה שהוא עשה. הכוח הגדול, אשרב, שיכול בכל צורה, חברים, למה אתם יודעים? אנחנו, החשק שלנו, להפיץ את תורת הזוהר בכל העולם. אין לנו כל ספקת תלמידים איך לעשה זאת. גם את השיעור הזה אנחנו מחזיקים אותו בכוחי כוחי כוחות שימשיך. ואנחנו, אתם יודעים, התפסנו כל הזוהר הקדוש, מוכרים אותו בלי רווחים, שיהיה לשם שמיים, שיעזור חזק. היום מוכרים אותו ב-90 שקל. מה שאנחנו יכולים לעשות לכבוד רשב"י עושים הכל, ושימים את זה בכל העולם את הזוהר, אבל עדיין לא עשינו כלום. ברגע שיהיה כסף, אף אחד לא ייהנה ממנו. הוא ילך רק למטרות, לתת מזכורת לאברכים, ולהפיץ את רבי שמעון, את הזוהר, את הקבלה בכל העולם. זה אנחנו רוצים. אם יהיה מהשמיים נזכה, השם יעזור. עכשיו אנחנו רוצים להדפיס את הזוהר הקדוש, מחולק ל-50 חתונות, 54 שבתות, כל שבוע אדם יקרא חלק אחד במנות, בשנה יגמור כל הזוהר. האדם נוסע על איזה מקום, עכשיו 54 אוטובוס, מחלקים לכל אחד זוהר, גומרים את כל הזוהר. מי פה עד רבי שמעון ברוך הוא, גמרנו כל הזוהר. כל זה לשם שמיים, אין לנו מזה שום רווח, הפסידים יש לנו. צריך להוציא כסף הרבה, כל פעם שמוצרים עוד פעם את הזוהר, אני יודע, 20,000, 30,000, 50,000 שקל צריך לצאת מהכיס שלנו. כי אנחנו רוצים לקרוא את זה במחיר. למה הולך בדרך? זה לא נתן, זה הלך, זה אמר אני אביא לך, זה הלך ולא חזר. אבל אנחנו לא מתייאשים. מה אנחנו צריכים? למה אני אומר את זה? אני צריך לעשות את ההשתדלות שלי. לדבר על זה, שאנשים ידעו שהם ירצו זכות, פה זו זכות הכי גדולה, אני חושב. אני כל, אצלי בבית, אבוא לבית, יש לי קופה של ישיבת נער שבת. יש לי הוראת קבע על ישיבת נער שבת. כל הצדקות שאני אומר לאשתי שיש בעולם, זה רק ישיבת נער שבת. שעוד אברך יקבל כסף, עוד זוהר קדוש, עוד פעולה בעולם. וזה אמת לאמיתה. השם יעזור, זכות מורנו ורבנו. אני רוצה שהרבי יגן בעדכם, בעד כל הקהל הקדוש הזה. תדעו לכם, שבוע, יום חמישי בלילה, יש כאן הילולה גדולה של הרב. הפטירה שלו זה יום שבת קודש, כף חשבן, יום שבת. יום חמישי בלילה יהיה פה הילולה גדולה של הרב, יהיה רבי עובדיה יוסף, יהיה הראשון אצלו רבי שלמה עמאר, יהיה הרב רחמה שצדקה, הרבה מצוות. ביום שבת אנחנו עושים פה שבת מיוחדת של הרב שרבן. כל התפילות, כמו כל שבת עם כוונות, אבל עם דרשות, סעודה שלישית ביחד. אני מאוד אשמח לראות כל אחד מכם איתנו, גם בשבת, סעודה שלישית. זו זכות גדולה. הרב, הנשמה שלו איתנו. הוא שמח מכל אחד שבא ומברך אותו. השם ייתן לכם ברכה והצלחה ושמחה. ויוחל עניין מנת השם. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451.
כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הניצח להם בציון התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו, אמן. השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה, וכן באתר האינטרנט www.zohar.org. פרטים נוספים על גבי התקליטור. שלם היה, זה דיבה פה.